התחלנו את השיעור, ואנה בכוח, כי זה נושא שמעסיק אותי מאוד בתקופה האחרונה, ואני רוצה לשתף אתכם בו. הסיפור הוא, הסיפור שיש מגפה עכשיו בסין, וכמו שאתם יודעים, היא התפשטת בכל מיני מקומות בעולם, לא ברור איפה כן, איפה לא, הדגירה שלה היא כמעט חודש, אז יש אנשים שלא עלינו נושאים את המחלה, אפילו לא יודעים, ומדבקים אנשים אחרים, ובקיצור זה בלגן רציני. זה כמובן יכול לייצר ברגע, ברגע שמישהו ימצא את הרפואה הנכונה, זה יכול לייצר. אני מניח שטובי הביולוגים יושבים וחפשים את התרופה למחלה הזאת, ותבוא עליהם ברכה שברור רפואות, יזכה אותם להביא חיים לעולם. אפילו אם יש משהו שאנחנו יכולים לעשות. וברור שכן, אנחנו יודעים שכשהקדוש ברוך הוא מודיע לאברהם אבינו שהוא הולך להפוך את סדום ועמורה, הוא לא אמר לו, וואלה, מצוין, שישרפו, כבר מזמן חיכיתי, סדום. אלה רעים, חטאים להשם מאוד, אני כבר מכיר, לא אפילו הלך שם, אל תשאל ריבונו של עולם. הגיע הזמן, אני לא שואל למה עד עכשיו חיכית, אבל לא הייתה התגובה שלו. והתורה מעריכה לספר כמה הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אפילו מתווכח, ואפילו אומר אפילו מילים קצת קשות. השופט כל הארץ לא עשה משפט, ולא עשיתי משפט, עשיתי משפט, זה מה שיצא. אני אומר, למה אתה אומר דבר כזה? לא, הוא אומר, תשמע, נכון, יש רעים, אבל יש גם צדיקים. וכל הדו-שיח, 50, 45, 40, 30, 20, 10. שזה כמובן מעשה אבות סימן לבנים, לומר לך, זה שאני אומר לך שאתה, נברכו בך כל משפחות האדמה, זה לא שאתה יושב על ה... ספה ומעשן הרגילה ויאללה, אתה הופך להיות צינור השפע. אלא זה שאתה משתגע על העניין. ואתה מוסר את נפשך על העניין הזה. להיות אבא, להיות צינור השפע של העולם. זה צריך להיות משהו באכפתיות שלך, לא רק, זה לא באוטומט. זה צריך את המסירות נפש אפילו של אמר שלך. כמו שבאמת אברהם היה עושה, הוא הולך ומסתובב, אבל לא רק הולך ומסתובב וקורא בשם השם, אלא מתאמץ על הדבר הזה. וזה אומר לנו שגם אנחנו והסינים, אולי יש איזשהו מקום כזה בנפש שאומר, מה אכפת לי מהם? בסך הכל יש שם איזה מיליארד ו-400 מיליון, מספרים שאנחנו לא מכירים. נו, מאה סינים. לא, ברור, הלב כואב, אבל יש לי דברים יותר חשובים על הסדר היום. אלף סינים גם. בכלל הם אשמים, לא, הסינים הרי אשמים. יש להם כמה, כמה, כמה אחריות, יש להם אחריות העניין. ככה וככה, והם אכלים חיות, והם זה, והם צמצמים בילודה, ולא מאמינים באלוקים. אז אני לא אומר מגיע להם, כי אני בן אדם נחמד, אני איש חיובי בדרך כלל. אבל אוקיי, יש לי דברים יותר חשובים עכשיו. וזה לא מה שאברהם אבינו אמר. אברהם אבינו אמר דברים אחרים, והדברים האחרים חשובים. אז מה אנחנו, שלא לומדים ביולוגיה ולא רפואה, יכולים לעזור להם? אז נזכרתי בגמרא, בטור שכותב בשם רב נתנאי גאון, שצריך, שדוד המלך, שהייתה מגפה ומתו 100 אנשים ביום, שזה מה שקורה היום פחות או יותר, שמתים 100 אנשים ביום, אז מתו 100 אנשים ביום, דוד המלך הבין שיש פה איזו תקלה, יש פה איזו בעיה, וצריך לתקן תקנה, וברוח הקודש הוא זכה והבין שהבעיה היא שעם ישראל לא מברך. מה זה לא מברך? ברכות, כמו שאנחנו יודעים, זה כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך.
זה כתוב בתורה. אבל ואכלת לשאת וברכת, אז אדם אמר, טוב, אז אני ברכת המזון, ושלום עלייך נפשי. כן? גם כתוב שמשה רבנו תיקן ברכת הזן, ויהושע ברכת הארץ, ודוד ושלמה תקנו ברכת רחם, ואחת בוני ירושלים. אבל דוד אמר, לא מספיק שאתה... אתה צריך 100 ברכות. 100 ברכות, מה זה 100 ברכות? אתה מברך שאתה נוטל ידיים, שאתה בבוקר מה מודה אני, ושאתה לוקח עברים, ומתיר אסורים, וזוקף שפופים, ומלביש ערומים, ונותן לעייף כוח, ושעשה לי כל צורכי. אנחנו מפרטים את הברכות, על כל דבר ברכה. ועל קוסטי אתה מברך, וגם ברכה האחרונה בקוסטי, בקוסטי לא כל כך, כי אתה שותה אותו לאט, נגיד כוס מים, וכולי, זאת אומרת, 100 ברכות ביום. מה זה 100 ברכות? יש כאלה שסופרים 100. אני הכרתי אנשים ש... שואל אותם, נו, כמה ברכות אתה עכשיו? ואתה? היו כאלה שיודעים לומר, אני עכשיו? מה זאת אומרת? עכשיו אני 35. לא, אני. יש כאלה שיודעים לומר, כן? מהברכות, אני סופר כל ברכה. אבל זה לא רק הפשטה, זה הפשטה, אני חושב שזה להיות אפוף מחשבת ברכה. זה לא כאילו שמתי בי וסגרתי מהברכות, וזה מה שעצר את המגפה. והאמת היא, אני חייב לומר לכם שאני השבוע התבלנתי בעניין הזה, ושמתי לב שזה הכל כתוב, זה לא, למה צריכים ללכת לטור, שיבדנו את רבי נתרונה הגאון, זה כתוב לך לנו מול העיניים. כל ספר תהילים זה שלוש סיפורים. סיפור אחד על דוד שמברך. אז אני אשאל אתכם עכשיו, תגידו לי עכשיו 10 פסוקים שדוד עצמו מברך את השם. ברכין נפשי את השם. חמש פעמים יש ברכי נפשי, לחמש כבר הגענו. איפה יש עוד ברכה? גדול השם. גדול השם מולל מאוד. איפה אבל המילה ברכה? ברוך השם לעולם, אמן ואמן. ברוך השם מצוין שכון נפלא מלולויה. ברוך אתה השם עמדני חוקיך. ויש גם עוד פסוקים. ויברך דוד את השם, זה כתוב בדברי הימים, יש אברכה את השם בכל עת, תמיד תהילתו יפי, בכל יום אברכך. נכון? יש הרבה מקומות שדוד יכול לדבר על הברכות של עצמו. למה הוא מדבר על הברכות של עצמו? כדי להתפאר ודאי שלא. אלא כדי לחבר אותנו לעניין של הברכה. יש עשרות מקומות. ויש גם מקומות שהוא פונה לעם ישראל לברך את השם. איפה הוא פונה לעם ישראל לברך את השם? בית ישראל ברכו את השם, בית אהרון ברכו את השם, יראי השם ברכו את השם. יש הרבה, נכון? ויש גם פסוקים שבו הוא פונה לאומות העולם. ברכו השם על אחיו, עושה דברו, הנה, אפילו המלאכים פונה אליהם שיברכו את השם. איפה פונה? עלו את השם כל גויים, שברכו כל העמים. איפה יש עוד שהוא פונה לאומות העולם? כל עמים תקעו כף, הריעו להשם בכל רינה. איך המנגינה של מזמור התודה? לא, בוא נשמע, נשמע. כולנו יחד. מזמור הריעו לאדוני תודה. אה, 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 אה
בית אלה, אדולם. ברכו שמו. תזמור ודונה, לעולם חסדו. יא לא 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 לא. השיר הזה פונה לאומות העולם. הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בור לפנה מענה. הודו לו, ברכו שמו. ידוך עמים אלוהים, ידוך עמים כולם. ברכו עמים אלוהים. כלומר, דוד המלך פונה לאומות, לא רק לעם ישראל, לא רק לעצמו, הוא פונה לכל העולם. אומר, אני ממשיך את תפקידו של אברהם אבינו, להביא ברכה לעולם. למה? כי זה תפקידו של אברהם, של דוד, להביא חיים לעולם. דוד, מלך ישראל, חי וקיים. גם בפועל, כן? בזמן דוד המלך, נתהפך המציאות שהיה לפני כן, שהיה בזמן המלכים שלפניו, שהפלישתים היו הורגים בעם ישראל ופוצעים ומתעללים בהם, כמו שהתעללו בשאול, התעללו בעם ישראל. נפסק הזה, גם היה מגפה, נפסקה, הוא מסר נפש בשביל להתפלל כדי לעצור את המגפה מעם ישראל. דוד מלך ישראל משפיע חיים לעם ישראל, וזה מובא דרך הברכות. הוא אומר, זה העניין שלנו, לברך, אנחנו לברך, עם ישראל לברך, העולם יברך, המלאכים יברכו, כולם. להשפיע ברכה, וזה עוצר המגפה. זאת אומרת, אם דוד המלך לקח את המשימה הזאת כמשימה, לא רק לעם ישראל, אלא לעולם כולו, ללמד את העולם כולו, את הסוד הזה, שמביא חיים לעולם. יודוך עמים אלוהים, יודוך חיים כולם, זה מביא ברכה, ישמחו, זה מביא שמחה. מביא ברכה, מביא שמחה. אלוהים יוכלנו לברכנו, הדבר הזה מביא ברכה. אז בקיצור, אספר לכם סיפור, מייסה שהיה, ביום שישי האחרון, אמרתי, מה אני מדבר? נקום נעשה מעשה. כתבתי מכתב בעברית, ביקשתי שתרגמו לצורך לסינית, והפצתי אותו, אמרתי ששלח יונת דואר לסין. חשבתי שאני צוחק, כאילו אמרתי, ואתמול התקשר להם מישהו, אמרתי, שמע, המכתב הזה יגיע לראש מכון הייצוא הישראלי, שהוא נמצא בקשר עם ראשי המשק בסין, מצא אכן בעיניו, שלח את המכתב הזה לכל ראשי המשק בסין. ועדיין הגעתי למסקנה, חשבתי, הגעתי למחשבה שיש פה איזשהו... הרגשתי שחסר פה משהו. כאילו, מה אתה אומר לי? תברכו מהברכות. איזה נוסח אני אברכו? וגם, לנו יש נוסח ברכות. מטבע שתברו חכמים ברכות. אתה יודע, נקוס תה, בוא אתה מברך שהכל נהיה בדברו. אתה רואה את הים, אתה יודע מה לברך. אתה יודע שאתה שומע את הברקים ואת הרעמים, אתה יודע מה לברך. אתה רואה את החבר שלך, שלא ראית אותו, אתה יודע מה לברך. יש לך את הנוסח, ויש לך גם, כאילו, זה יש סדר. הסדר מכניס אותך לאיזושהי מתכונת שבה אתה חי בברכה. חי בתודה. אתה חי חיים של תודה, חי חיים. כל הראש שלך עפוף בהודו לו ברכו שמו, כן? אבל הם, תגיד לו תודה, קם בבוקר תודה, פותח את העיניים תודה, נעליים תודה, זה מתייבש, כל פעם תודה, תגיד את המשפט. וגם, שמתי לב שכשחכמינו מדברים אל אומות העולם, הם מדברים איתם בשירה. זו השפה הבינלאומית, כן? השפה הבינלאומית שצריך לדבר עם אומות העולם, זה שירים. זה עובר כל מסך. כן, אירוויזיון זה קדושה. איפה מדברים עם אומות העולם בשירה? אז כמו כל מורה טוב, אני שואל את התלמידים, בבקשה. תהילים, הלאה, איפה יש לנו דוגמאות? איפה פונים לאומות העולם בשירה? במקדש, מקדש, כל נבואה זה שירה, אבל כל הדיבור במקדש היה דיבור של שירה. וזה בבית המקדש, כידוע לכולנו, מיועד לנערו עליו כל הגויים. אבל יש פסוקים מפורשים. שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. איך ההמשך?
איך? שירו להשם, ברכו שמו. זאת אומרת, האופן שבו שירו שאומות העולם מברכים את השם, הוא באופן של שירה. שירו להשם, ברכו שמו. אז צריך ללמד את העולם שירים של ברכה. ובזאת, אנו פונים לכל הזמרים בישראל. לחבר שירים. אנחנו, יש לי פה מטריה. אני אומר לכם, בלי לנחש בכלל, היא יוצרה בסין. הסינים עשו לי טובה, נכון? בזכות זה שהם עבדו בשכר המינימום. יש לי מטריה בזול, טובה. אני נהנה ממנה. אפשר לרדת על הגשם. לא יכול להחזיר להם תודה. לחבר בשלהם, לחבר אותם לברכה של דוד המלך. לחבר אותם לברכה של אברהם אבינו. לחבר אותם, איך אנחנו רוצים לדבר על אומות העולם בבית המקדש וזה? הם במצוקה עכשיו, לא נעזור להם? נו, מתי אתם כותבים את השיר הראשון באומות העולם? לא רק לסינים, עכשיו הסינים הם במצוקה. שיר שלא שיר של, בואו נגיד לכם, לא פטרונות כזה חלילה, אלא לעזור, ודאי לא מוסר חלילה. אהבה, אנחנו צריכים להתאהב בעם הסיני עכשיו. אחיי וריי, אתם מקבלים את עצמכם עכשיו להתאהב בסינים. להתאהב בעם הסיני. חמודים כאלה. חמודים כאלה, בדיוק. באמת, ולהרגיש את המצוקה שלהם. ומרוב אהבה ומתוך שותפות בכאב, כמו אברהם, תהיו כמו אברהם. נגיד לו, לא, ואני אומר לכם, אחי וריי, ולחשוב, אולי אתם תזכו להביא את השיר שיגע בנשמה של של הסין, של סינים. מה כתבת במכתב שלך לרב? כתבתי להם שיש סגולה. הרי עם ישראל ידוע, רוב המגפות שעברו בעולם לא פגעו בו. היה מגפת הדבר לפני 700 שנה באירופה. שקילטה, בין שליש לשני שליש מאירופה, כן? והיהודים לא נפגעו מהמגפה הזאת. אבל מה שהם כן נפגעו, לצערנו, זה מהפרעות שהיו אחר כך, שהקיסר שהיה בגרמניה אמר, בטח היהודים, אלה שהרעילו את הבארות. ואז היו פרעות ביהודים. זאת אומרת, אז למה היהודים לא נפגעו מהמגפה? יש אומרים, כי יהודים נוטלים ידיים, כי יהודים... טוב לי, שומרים על ניקיון. יש אומרים, כי הם מברכים 100 ברכות ביום. יש אומרים שניהם. אבל בסוף, יש פה איזו עצה, נכון? העצה הזאת לא מועילה מפני רעות של בשר ודם. יש אור החיים כזה שכתב את זה. הוא מסביר, זה כתוב על שזרקו את יוסף לבור. כתוב, והבור ריק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. נכון? נכון? למה הוא ניצל? כי בעלי חיים לא מזיקים בלי שאדם חוטא. אז אומר אור החיים הקדוש, בעלי חיים לא מזיקים בלי שאדם חוטא. אבל בני אדם כן יכולים להזיק. כך כותב. אני יודע שיש כאלה שזה ככה גורם להם חוסר תשומת לב, חוסר נחת, אבל אור החיים הקדוש, זה אור החיים הקדוש, ומי יעז לחלוק על אור החיים הקדוש? ראינו את זה במגפות. המגפות לא פגעו, אבל הפרעות פגעו. סוף דבר, והשואה פגעה. עם ישראל לאורך ההיסטוריה ניצול ממגפות. ניצול ממגפות. ואת העצה, את המתנה שקיבלנו, אנחנו רוצים לתת מתנה לעם הסיני. ובאמצעות שירה. אז פניתי הבוקר לרב אורי שרקי. למה לרב אורי שרקי? אמרתי לרב אורי שרקי, הוא... עוסק בעניין הזה. אמרתי לו, הרב, אורי, כך וכך העניין. אמר לי, וואה, ממש קפץ משמחה. אמר לי, אני הולך לדבר עכשיו עם זמר פלוני אלמוני. אמרתי, מצוין, לדבר עם הזמר פלוני אלמוני הזה, ואולי יש אלמוני, ואני גם אני אדבר הבוקר עם כמה חברים. ומי יזכה? מי זה הזמר
שיזכה לחבר את השיר שלה, שיעזור לסינים לצאת מהמקום שבו הם נמצאים, שימשיך עליהם שפע של ברכה, שפע של חיים. אנחנו קוראים בזאת לזמר שיתעורר קודם כל לאהוב אותם, שיכפת לו מהם, ושיחבר את השיר. מה צריך להיות בשיר הזה? כמה דברים. צריך להיות בו קודם כל תודה. לפקוח את העיניים, להגיד תודה. תודה, תודה על החיים, תודה על, על כל הדברים הגדולים שיש, שיש. תודה. ואחר כך תפילה. אנחנו יודעים, חכמינו אמרו שסדר התפילה כך הוא, קודם כל אתה מודה על מה שיש לך, אפילו אם אתה במצוקה, אתה קודם כל מודה על מה שיש לך. זה דבר ראשון. ורק אחר כך אתה מבקש בקשה. אז גם אנחנו צריכים להמשיך בכיוון הזה, ואנחנו קוראים לכל מי שמתעורר, רוצה להתעורר, עם אלוהי אברהם, להתעורר בנקודה הזאת, שיחשוב לחבר את המילים, לחבר את המנגינה, לחבר את הזה, ומי שיזכה תבוא עליו ברכת טוב. גם חשבתי לפנות לאורדיה חממה, זה שחיבר את האנה בכוח. למה אנה בכוח? כי אנה בכוח זה בדיוק תפילה שעברה את המחיצות של הזמן והמקום. אני זוכר שפעם דיברתי איתו, אז הוא אמר לי, זה דבר מעניין, הוא אמר לי שהשיר הזה זה לא שיר שלו. זאת אומרת, זה כתוב עובדיה חממה. הוא אמר לו, זה של רבו נכוניה בן הקנה. זה טוב, אבל המנגינה. הוא אומר, גם המנגינה שלי. זה מי המנגינה? אז הוא אומר, אני הייתי בל"ג בעומר ברשב"י, ונחת לי המנגינה. עכשיו, בדרך כלל אני יודע שלחבר מנגינה זה הרבה השתדלות, הרבה מאמץ, הרבה יגיעה, אבל זה לא כך קרה, זה פשוט נחת לי המנגינה. קיבלתי מתנה של המנגינה, אני שליח, סך הכל שליח, שליח להביא את המנגינה הזאת, ולהביא אותה לכלל ישראל, באמת זה שאתה רואה שהיא כל כך אהובה, כי זה מתנה משמיים, ואני רק זכיתי להיות הצינור לעניין. אז אני רוצה להגיד לו עכשיו, עובדיה, אולי המתנה אותי גם מתאימה, הרי יש בה, בתפילה אותי, זו תפילה ידועה, שהיא תפילה שיש לה כוח להגן מצרות, אולי התפילה הזאת, אולי תפילה אחרת, אולי כמה תפילות, אולי כמה שירים, אולי מחוז אחד יאהבו את השיר הזה, מחוז אחר יאהבו את השיר ההוא, אולי הגברים אהבו את זה, אנשים את זה, קטנים את זה, לא יודע. ובלבד שאנחנו גם יודעים שהמגפה הזאת היא לא רק מגפה של סין, היא כבר הגיעה לתאילנד, הגיעה גם למקומות אחרים בעולם, ומי יודע לאיפה תתפשט, אנחנו מתפעלים שלא תתפשט. אבל יש לנו את המחויבות שלנו, והמחויבות שלנו היא להתעורר במקום הזה. אז כדי שיזכה אותו זמר לקבל את השיר הנכון, צריך להתעורר תלולה, אם עובד החממה זכה לקבל את השיר שלו בל"ג בעומר. מסתומה, כל מי שהיה בל"ג בעומר באותו שנה ברשב"י, פתח שערים, ואז הוא זכה לקבל את השיר. אם הייתי זוכר לקבל את השיר, לא יודע מה הייתי עושה איתו. שתומי, אתה אומר, כי זה לא העניין שלי. אבל הוא, אז הוא זכה לקבל, יודע מה עושים עם המתנה הזאת. כן? אבל זו זכות שהציבור שותף לה. זאת אומרת, גם אדם אומר, אני בחיים לא יודע מה זה מוזיקה, לא יודע לחבר שיר, לא יודע כלום. האכפתיות שלך היא פותחת שערים. זה שאתה אכפתי, זה שאכפת לך, זה שזה מעניין אותך, זה שזה בלב שלך, זה שזה שאתה מתפלל, שומע תפילה, אתה אומר תפילה מיוחדת. על זה. זה פותח שערים. זה פותח שערים. וצריכים אנחנו לפתוח שערי ברכה. אדם אומר, מקדש, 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 אני רוצה מקדש, אני עולה להר הבית. אתה רוצה מקדש? אם היה מקדש עכשיו, מה היה קורה? היום מגיעים לירושלים, תביא רגע את הזרח. תפתח לי איפה צריך להיות. וואי וואי. תפתח ככה, אה? תפתח, נו. זה כתוב שם, לא? איפה כתוב? הנה, נפתח. אומר שלמה המלך, במלכים א', פרק ח'.
שכשהוא של מה המקדש, אז הוא מתפלל, אומר, פורס כפיו השמיים, ואומר, ריבונו של עולם, הנה השמיים, שמי השמיים כקולך, ואם חלילה יש אנשים מתפללים, אתה תשמע אל מקום שבטחה לשמה ושמעת וסלחת, וגם אל הנוכרי, אשר לו מעמך ישראל הוא, ובעם ארץ רחוקה, למען שמך, ארץ רחוקה, כי ישמעו את שמך הגדול ואת ידך החזקה וזרועך הנטויה, ובא והתפלל לבית הזה. אתה תשמע השמיים בכל שבטך, ועשית ככל אשר יקרא אליך הנוכרי. כולנו מכירים את הפירוש של הפסוק הזה. ועשית ככל אשר יקרא אליך הנוכרי, למען ידעון כל עמי הארץ את שמך, לראה אותך כעמך ישראל, ולדעת כי שמך נקרא על הבית הזה אשר בניתי. כך אומר שלמה המלך בית חנוכת המקדש. אז נתקיד אותו, כבוד הרב, שיהיה בני בית מקדש, נדבר. אבל אפשר לומר הפוך. נדבר מבני בית מקדש. זאת אומרת, אם לא נכין את המקום הזה בלב שלנו, מה שנקרא בלשון הרב קוק, בלבבי, משכן לבני. איך השיר הזה? אז מה זה שיר יפה, תכלס, אם אתה בונה את המקדש ואת המשכן בלבבך, אז זה אמור להיות מקום שמביא ברכה, מביא ברכה גם לנוכרי. אז אנחנו צריכים להכין את המקום הזה בלב שלנו, שיהיה ממש מקדש, המקדש, לפחות המקדש הרוחני, מקדש של מעלה, ככל שזה יהיה בנו יותר בלבבנו, אז המקדש של מעלה יותר מתחבר אל המציאות והופך להיות גם מקדש של מטה. בקיצור, אחי ורעי, אנחנו עושים פה עסקה שהיא ווין ווין, מה שאומרים בעולם העסקים. דהיינו, גם הם מרוויחים וגם אנחנו. לא, זה לא המטרה. המטרה היא באמת לשמה. זאת אומרת, זה דבר שגם בונה אותנו. זה גם בונה בנו את המקום הרוחני הנכון, האמיתי. האכפתי, המבין, מכל העולם. יש לנו אחריות על כל העולם. זוכרים, דיברנו פעם על יונה ונינווה, כן? של יונה צריכה להיות אחריות על כל העולם, כן? ולא להגיד, מה אכפת לי מנינווה, בירת אשור, כל ספר הנחום אומר כמה... מה? נקראתי עיר גדולה לאלוהים. עיר גדולה לאלוהים? בדיוק. שיש בה כל כך הרבה אנשים. אכפת לקדוש ברוך הוא יותר מהקיקיון. שאנחנו לא נהיה תקועים חלילה במקום הזה של קיקיון. יש לנו קיקיון קטן, נחמד כזה, שווה אפס אפסים, אבל בעינינו הוא דבר כל כך חשוב, שכמו שכתוב על יונה, שמח על הקיקיון שמחה גדולה. אמרתי לכם פעם, המילה שמחה גדולה כתובה בכל התנ"ך כולו, רק כדומני 9 פעמים, על אירועים מאוד מיוחדים, אין אירועים יותר מיוחדים, כאילו ממש פלאיים כאלה, ואחד מהאירועים האלה זה הקיקיון. מדהים, אה? זה בא כנראה להדגיש לנו שלפעמים אדם יש לו עוצמות אדירות
מופנות למקומות הכי טיפשיים. הכי טיפשיים. במקום להיות מופנות למקום הנכון, יש לך פה את נינווה, בירת אשור, שהיא בירת האימפריה העולמית, שיש לך אפשרות להחזיר אותם בתשובה, על זה צריך לשמוח שמחה גדולה. שיהודי הולך לניו יורק ומחזיר את ניו יורק בתשובה. הולך ללונדון, מחזיר את לונדון בתשובה. הולך למוסקבה, מחזיר אותם בתשובה. הולך לבג'ין. מביא להם את האור ואת הברכה. על זה תשמח שמחה גדולה. על מה הוא שמח שמחה גדולה? הקיקיון שבין לילה היה ובין לילה עבד. לא כל אחד מסוגל לשמח שמחה גדולה. יונה מסוגל. לא כל אחד מסוגל להחזיר עיר גדולה אלוקים בתשובה. יונה מסוגל. אבל הוא בפועל מסוגל, והשמחה שלו מופנית לקיקיון. איך אומרים בערבית? לא חרם. נכון? אז אנחנו קוראים את זה בכל יום כיפור, כדי שאנחנו נעשה תשובה. לא נחזור לטעות הזאת. אז זהו, אחי ורעי, אנחנו מפה, מעיר הקודש צפת, עיר שבה חוברו שירים מאוד מיוחדים, ששירים האלה תפסו, ועד היום כל העולם שרים אותם. נא למלות לי בבקשה כמה שירים שחיברו פה בצפת, וכל העולם מכיר. אחד עודי, ידיד נפש, שלום עליכם. שירים של נערי לסודת שבת. שירים של נערי לסודת שבת. אה? עלה בכוח, לא יודע אם פה. אבל נגיד לך, הוא בא פה, באזור. יא ריבון עולם, אבוסל נג'רה. מבחינת זה הדרך. בירת השירה העולמית. אנחנו בירת השירה העולמית. קוראים... פסטיבל הקלייזמרים. כן. כן, גם הקלייזמרים, אכן, אכן. מבירת השירה העולמית אנחנו מבקשים, מבקשים, מתחננים מכל מי ש... איתו בידו ואיתו בידו. להשתדל בעניין הזה, להביא ברכה לאחינו, הסינים, שהם כידוע כמונו גם עם עתיק, קצת שונה, אבל עכשיו צריך לחפש את המאחד. יהיה רצון שנזכה באמת להמשיך את ברכתו של אברהם אבינו, להיות אב המון גויים ונברכו בך כל משפחות האדמה, אמן ואמן. אמן.